שלום לכולם, אני רן החום אגרונום, היום אני בסרטון שרב, עומס חום קיצוני, אצלי פה בתלמי מנשה 38 מעלות בצל, שעה אחת בצהריים, ורציתי להראות לכם כמה עקרונות חשובים, כמה טיפים, שחשוב לדעת על עומסי חום קיצוניים כאלה, ובכלל חום גבוה, מכות חום, השקיה נכונה, ודברים שקשורים לזה. אז קודם כל העונה היא אביב, אנחנו לפני שבוע שבועיים עוד ב-15 מעלות, עדיין הלילות קרים, צמחים מלבלבים, המון המון גזעים חשופים, עדיין העץ לא כיסה את עצמו מהחורף שהוא מלבלב, הנה אפשר לראות פה טענה שגזומה בשיטה מאוד מיוחדת, והיא עוד לא כיסתה את עצמה, העלים רק מלבלבים, עוד חודש שזה יגדל עוד מטר הכל יהיה פה מוצל, אנחנו עכשיו ממש בסוף האביב 38 מעלות בצל, הגזע מקבל פה מכות מטורפות, עוד פעם צריך לדעת הכיוונים, צפון, דרום, מזרח, מערב, זה אומר שהשמש זורחת במזרח עם טיפה הטיה לדרום, הצדדים האלה, זה בא באלכסון, מקבל מכות שמש מטורפות, עוד פעם העץ הזה צבוע בלובן, אני לא כל כך אוהב לצבוע בלובן משיקולים אישיים, זה אומר מבחינתי שזה גיזום לא נכון, אבל אם העץ גזום בצורה נכונה ומטופל יפה, אפשר גם להימנע מהלובן, אבל לובן מטרתו פשוט לעשות לבן על הגזע, ובכך להוריד את הטמפרטורה. אני רוצה להראות פה, סתם בשביל שתבינו, איך נראה צמח עץ שהוא חשוף לשמש בצורה ישירה, שיא החום, שעה אחת בצהריים, 38 מעלות בצל באופן תיאורטי, זה לפי הגוגל ולפי האפליקציה של הפלאפון. הבאתי פה מד חום מחולק לשתיים, שיש לו אלקטרודה חיצונית, אם תצליחו לראות את זה. התות הוא תות שמי, זה תות עם העגולים האדומים האלה ברגע שנוגעים בהם, יוצא מהם דם, תות מדהים. הקטע של התות הזה שהוא מלבלב מאוחר. עוד מעט אני אראה תותים שלי, שהם כבר מטר גדילה, הוא רק עכשיו מבצבץ, בסדר? הנה לבלוב, 5 סמטים גודל של לבלוב, כל העץ חשוף לשמש, עוד מעט אני אגיד מה היתרונות והחסרונות של העץ הזה מבחינת האביב והלבלוב והשמש, אבל לצורך העניין, אנחנו עומדים היום, יום שני, והוא בשמש, יש פה איזשהו חור בגיזום, בסדר? זה המד חום שלי, הספציפי הזה, הוא מחולק לשתיים, יש לו אלקטרודה אחת פה, אוקיי? במקום הכי חם, הטיה לכיוון צפון, כאילו מפנה צפוני, ממש השמש מכוונת על האלקטרודה, מצד שני יש לו עוד מד חום שיושב פה במפנה צפוני בצל של העץ, על האדמה, צמוד לקרקע איפה שרטוב אלך, ושימו לב להבדל המטורף, מה קורה בצל ומה קורה בשמש. אתם רואים טוב? אתם רואים טוב. 51.3 מעלות בשמש פה, בקרינה הישירה, ואתם לא רואים בקטן, זה שתי מדי חום, זה לא לחות, ה-29 זה אחוז לחות, 36 מעלות בצל, בסך הכל סביר, לא סוף העולם. אז תשימו לב איזה הבדל מטורף, בין מיקרו-אקלים זה נקרא, של עץ אחד, באותו מקום, באותה מדינה, באותו אזור בארץ, 51 מעלות לעומת 36 בצל מתחת לעץ. וזה מה שאני מלמד אתכם, ליישם עקרונות שאתם לומדים לפי נתונים שיש לכם, וככה לפעול בהתאם. אני אראה את התות השני, את התות הפקיסטני הארוך. בדרך אגב הרכבתי אותו לעוד תת מין של תות פקיסטני, שאני שומר על הרכבה בצורה מאוד מצחיקה, אבל זה סתם בשביל להשתעשע. יותר בגלל ש... עכשיו מתחיל הפרי, וכל ילדי השכונה באים לקטוף לי פה תותים, ואני מאוד דואג להרכבה. אז זה התות הפקיסטני הארוך, שעוד פעם ראיתם את התות ההוא גדל 5 סנטימטר, אותה השקיה, אותו דישון, אותו טיפול, אותו קומפוסט, אותו גיזום, גדל מטר, כולו מלבלב, צל מטורף, השרב הזה נהדר בשבילו, לא מזיז לו, זה כיף לו, יש לו צל על עצמו, הגזעים מכוסים, אוקיי? השרב הזה בשבילו זה קפיצת גדילה, תנו לו כמה ימי שרב, ברגע שיש לו את המים והדשן הנכונים, זה פשוט מעולה בשבילו.
לעומת עץ שהוא חשוף לשמש, אני בקושי נושם עם החום הזה. אז מה אני מראה פה? הנה, התחילו התותים, תות ראשון לעונה. איתכם ביחד ספתח. בבקשה, פקיסטני, זה עוד קצר יחסית. זה מה יש לו, זה 5 סמטים. נגיע גם ל-10. מעולה. אז מה יש לו פה עם ההרכבה? הרכבה מאוד רגישה למכת שמש. הרכבה זה בסך הכל ענף צעיר, שעכשיו הוא עוקב, לפני חודש בערך, רגע רואים? כן רואים. הוא חשוף לגמרי לשמש, יש לו בסך הכל שתי ענפים שאולי נקלטו, הם נקלטו, יש פה 10 סנטימטר צימוח, אבל טיפת שמש על הדבר הזה, ובסוף היום כבר אין לנו הרכבה. בנוסף גידרתי זה כדי שהילדים, אתם יודעים, הרכבה עושים פאק וזהו, הלכה הרכבה, והוא קיבל את השמשייה, במקרה מצאתי במחסן אז כבר עשיתי לו שמשייה, כי זה הרכבה לי מפנה דרומי, הרכבה מאוד מאוד קשה, אם אין את השמשייה, ממש השמש עליו, אז בגדול יש שקיות. איפה השקיות שלי? הנה השקיות, שקיות חוסמות שמש, שזה התחליף לשמשייה. במקרה הזה אני בשביל להשאיר אותו פתוח, השארתי את זה פתוח עם גידור ושמשייה, אבל הנה עוד דוגמה של התמודדות עם שרב, שהוא מאוד מאוד שמח. דבר נוסף שרציתי להראות לכם, זה מכת שמש פיזית על הגזע. חשוב להבין את העיקרון הזה. כולם אומרים תצבעו בלובן, חשוב לצבוע בלובן, לובן, לובן. הראיתי מקודם איך השמש מכה ישר על הגזע, ואיך זה מאוד משפיע על העץ עצמו, ולשריפת ענפים ולדברים כאלה. אז חשוב שתראו סוגי גזעים. אני פה עם הסכין, נזר לו לחתך, רגע, הנה הסכין. אוקיי, עוד פעם, השמש, סכין חמודה, השמש בא בהטייה לדרום, איך על ענף, הנה אנונה. עץ, אני לא רוצה להגיד רגיש למכות שמש, לא רגיש למכות שמש, בואו ניקח סתם ענף ונבין מה קורה בו. הענף הזה, הקטן הזה החמוד, שעכשיו מלבלב, אין מה לעשות, צמח טרופי, צריך 25 מעלות, יום, לילה בשביל להתחיל לבלב, התחיל להתחמם, הנה הוא מלבלב. זה לא מעניין אותו שעכשיו יש 38 מעלות, לא נדבר בשמש, כבר אמרנו יש פה לפחות 50. אז הנה הענף הזה, ממש על השמש, אנחנו נגרד טיפה את הקליפה, אוקיי? ומה אנחנו נראה פה? צריך עוד יד? לא, הנה אני מסתדר עם יד אחת. אני מגרד את הקליפה, והופ, מה אני רואה? אני רואה את הירוק של השיפה, אוקיי? הצד זה החלק הפנימי, שיפה זה החלק החיצוני. לא ניכנס לפיזיולוגיה של הצמח יותר מדי, אבל אתם רואים פה את השיפה הירוקה, אוקיי? השיפה הירוקה הזאת, יש בה מוטמעים, יש בה מינרלים, יש בה נוזלים, יש בה שלל דברים. עכשיו השיפה הזאת נמצאת ב-50 מעלות בצל, בשמש, סליחה, 50 מעלות, האם זה טמפרטורה אידיאלית לצמח? האם המים שנמצאים פה בשיפה יכולים להמשיך לנוע לעלים ולחזור ולהמשיך לעזור להתפתחות התקינה של העץ? ממש לא. בגדול יש המון תהליכים ביולוגיים שנקטעים בטמפרטורות האלה, מתייבשים והתהליכים נצרים. וזה מה שאנחנו קוראים לו התייבשות, תמותה, עקת חום, מכת שמש. הדבר הכי טבעי שנראה במקום כזה, זה פשוט חור בענף. אז כמובן שיש עצים שיותר רגישים לזה, ויש עצים שפחות רגישים לזה. במקרה הספציפי הזה, האנונה פחות רגישה למכות שמש האלה, וחוץ מזה שזה בענפים חיצוניים, אז מקסימום הענף הזה התייבש לי. יותר מטריד אותי מה קורה שם בפנים, בלב העץ. האם הלב, וזה כבר קשור לגיזומים, האם לב העץ מקבל עכשיו פה 50-55 מעלות בשיא החום? וזה, ושלא נדבר על שנה שעברה, שנת 2020, בקורונה, שהיה לנו 8 ימים של שרב כזה, היום זה בסך הכל היום השני, אתמול היה 35 מעלות, היום 38 מעלות, מה קרה שנה שעברה? שהיה 38 מעלות, אפילו 40, במשך בסביבות 8 ימים, זה היה פשוט מטורף, והיה המון המון נזקים. אני רוצה להראות לכם עץ, לפני שהמשיך לעץ הנוסף, הראיתי מקודם איך אני טיפה למגרד ענף קטן, אוקיי? ואני מגיע לשיפה הירוקה. חוזר לזה, סלחו לי, אני מהחום קצת מבולבל. אז בעצם פה השמש תקה באופן ישיר, ותוך שנייה הענף הזה יישרף, ויהיה פה נזק, אני אראה בהמשך נזקים. הראיתי את הגזע, את לב הגזע, שגם בו לא כל כך רוצה לפגוע בגזע הראשי, נעשה את זה בצורה עדינה וקלה, אבל גם פה באמצעות גירוד קל, אוקיי? עם הציפורן, לא עם סכין אפילו,
בוא נראה אם אתם רואים את זה. אפשר לראות פה כבר את הירוק של השיפה. בסדר? אתם רואים פה? ירוק. זה אומר שבחצי מילימטר אני כבר מגיע ל... אני לא אגיד לצינורות הובלה, אבל לשכבה של השיפה. אוקיי? לעומת זאת, עץ פקן, משועם. מה זה המילה משועם? שהוא יש לו כבר קליפת שועם, כמו אלון השם, הוא משועם. הורדתי חתיכת קליפה, ואני מוריד עוד חתיכת קליפה. אבל זה קליפה. זה לא השיפה, זה ברק. זה כאילו, זה הקליפה של העץ. אין בזה תאים חיים. זה בסך הכל המטרה להגן על העץ. הנה, יש פה אפילו איזו חיפושית שמסתתרת בצל. עד שאני אגיע לשיפה של העץ הזה, אני לא אעשה את זה, אני לא אפגע בו, אבל אני צריך לקלף עוד, אני אעשה את זה במפנה הצפוני, דווקא שאין שמש. אני מקלף ומקלף ומקלף ומקלף, ואני עדיין לא מגיע לשיפה. מה זאת אומרת? מה זה קשור לשמש? השמש נוגעת פה, היא לא עושה שום מכות שמש, והעץ הזה מגן על עצמו, הוא כבר מספיק בוגר בשביל להתמודד עם מכות שמש כאלה, גם אם הוא בלבלוב, פקן מלבלב עכשיו, אוקיי? אבל הוא לא בסכנת מכת שמש, אז כן, צריך להיזהר על הענפים הצעירים שלו. אבל כשאנשים שולחים לי, רן, תגיד, אני צריך לצבוע את הגזע של הפקן ולאובן, או אמרו לי לצבוע, זה פשוט מגוחך. למה שעץ כזה יקבל לאובן? לעומת זאת, ברכינטון או ברכינטון, איך שלא אומרים את זה, אף פעם לא מצחיק את זה נכון, ברכינטון, ולא משנה מה יהיה עובי הגזע שלו. ברכינטון זה עץ שהצינורות, שהשיפה בחוץ, מאוד מאוד רגיש למכות שמש, אוקיי? אפשר, הגזע שלו תמיד ירוק, אוקיי? והנה, תסתכלו, הגזע מציב, הוא בסדר, הוא לא נפגע, אבל הוא מקבל את המכות שמש ישר לגזע. אפשר לראות שבחלקים הצפוניים, איפה שאין שמש, הוא ירוק יפה, וככה הוא אמור להיראות, ואיפה שהוא מופנה לאזורים הדרומיים, הוא מציב, וזה מאוד מאוד מתקרב למכות שמש. עכשיו אני אראה כמה מכות שמש קשות שקרו לי בבוסטן מפעולות לא נכונות שבוצעו בעבר. נניח יש פה עץ ליים שלפני 10 שנים בערך הייתה איזה תקלה עם איזה עובד שגזם אותו, היה פה ענף, הנה זה הליים, אתם רואים אותו, ליים בין 10 שנים בערך, היה פה ענף שאצל על כל העץ, אוקיי? מאיזושהי סיבה נחתך הענף הזה, והעץ הזה קיבל מכת שמש, ולא משנה כמה לובן אני אשים לו ומשחת עצים, השמש מכה על הגזע פה, הוא מקבל את השמש פה, והחלק הזה של העץ מת לחלוטין. אפשר לראות שבחלק התחתון העץ חי, ובגלל זה הענף הזה עוד חי. עכשיו, מתחילה פציעה אחת ממכת שמש, וזה חודרים מזיקים, ולא משנה כמה משחת עצים וכמה חומרים נגד מזיקים אני אשים, זה בעצם הופכת להיות מלחמת התשה שלא נגמרת, והעץ הזה כבר 10 שנים, גדל ענף, מת ענף, גדל ענף, מת ענף. הנה הרבה דייבקים, למה? כי העץ הזה כל הזמן נאבק, בגלל שנפגע לו חלק מרכזי בעץ, בגלל מכת שמש. גם בתות, אמרנו מקודם, באותו מקום ששמתי את האלקטרודה של המד חום, זה בדיוק המקום שנוצר חלל בגיזום, במפנה הדרומי. תסתכלו איזה עיגול מסורטט בכיוון השמש, זה לא חיתוך של ענף, אוקיי? זה בדיוק במקום שלא היה צל מהענפים שעוד לא לבלבו, השמש חדרה ועשתה מכת שמש, אוקיי? אז הנה עוד מכת שמש. כמובן אבוקדו, שיאן העולם במכות שמש, אחד הרגישים. למה? כי יש לו קליפה מאוד מאוד דקה בענפים הצעירים שלו. אתם יכולים לראות שבאבוקדו ענפים צעירים, עד אובי של 2 צול, דבר כזה, בקלות עדיין נהיים ירוקים, נשארים ירוקים, לכן אבוקדו מאוד מאוד אוהב לובן, אני נאבק בו, האבזים כועסים שאני מפריע להם עם הבריכת שחייה בחום הזה. אבוקדו זה מושקה כל יום ומדושן, משחת עצים, הכל, עדיין האזורים שמקבלים שמש, נשרפים, רואים בצורה מפורשת ענף מלפני 3 שנים, אוקיי? שבחלק הוא אותה, עשיתי לו איזה קשירה. עוד פעם, זה בכוונה ניסוי ללא לובן, היה כמה מקומות שעשיתי בהם לובן בשביל לבדוק כמה דברים, אבל בגדול העץ הזה לא נצבע בלובן,
הוא גדל בשיטה שלהצל על עצמו. אתם רואים, זה לא הכי אפקטיבי בעולם, אבל פה לא נצבע בלובן, בעץ הזה. אפשר לראות באופן ברור את הענף הזה, מלא מכות שמש. בסדר? ממש רואים בצד של השמש, ואז רואים ענפים חדשים שמצלים על הגזע, וככה הגזע מתמודד עם זה. אז הנה, בקצה הענף זה דייבקט, מוטה לאחור, כי פה כבר אין מי שיצל עליו. אבל בחלקים הפנימיים, בלב הגזע, בסך הכל בסדר, וזה המטרה של הגיזום. עוד פעם, עד שאתה מגיע לזה, אתה יכול לגרום נזק בלתי הפיך לעץ, במקרה הזה העץ הזה במצב מעולה, אבל תשימו לב לענפים שמוטים לכיוון דרום, נזק בלתי הפיך של שיפה שרופה, בסדר? ולכן אין מנוס, אין מנוס באבוקדו צעיר, או לשים עליו רשת צל, או לצבוע אותו בלובן, או שיגדל בין עצים, או שיגדל במדינה טרופית שגם שם צובעים בלובן, אז סתם אין דרך להימנע מזה. אני לא מכיר מגדלי אבוקדוים שבשנים הראשונות לא צובעים את הגזעים ואפילו את העלים הם צובעים בלובן. דבר נוסף שאני רוצה להראות לכם, על הלובן, גנבתי לילד את המד חום, אני שם אותו על מצב קרינה חיצונית ולא על המצח, אוקיי? שמתי פה שתי דליים, דלי אחד לבן ודלי אחד שחור, שניהם בשמש. בואו נראה מה הטמפרטורה של אובייקט לבן לעומת אובייקט שחור בטמפרטורה כזאת, רק שידלק מהחום הזה. בואו נראה, חם לו, וזה עוד פעם, זה הסבר על הלובן, כמה חשוב לצבוע מקומות שהם רגישים כמו גזע של אבוקדו בלבן לעומת השחור, שזה יותר הצבע הטבעי של הגזע בהרבה מקרים. אין, הוא קורס, הוא לא עומד בזה. ננסה עוד הזדמנות אחרונה, שעמד חום הזה שובק. הנה, אז אני מתחיל מהשחור. האם רואים? האם רואים? 60 מעלות. בואו נראה את הלבן. ארבעים ושתיים מעלות, בסדר? בשמש, 60 מעלות בשחור, 42 ללבן. אותו פלסטיק, באותו שמש, באותו מקום, באותה מדינה, באותו אזור, זה ההבדל בין עם לובן וללא לובן. עץ נוסף שאני יכול להראות לכם פה זה השסק הזה. שסק טיפה יותר חזק, תשימו לב, העצה שלו היא לא ירקרקה כזאת, הוא טיפה יותר מעוצה, זה שסק בין שנתיים. שימו לב איך אני מנסה לגזום אותו בצורה שהענפים יצלו על הגזעים. אני משאיר פה בכוונה ענף שבעתיד אמור ללכת, אוקיי? בשביל ליצור את צורת הגביע, אבל הוא מטרתו היום להצל על אזור בית הגביע, ממש האזור הפנימי הכי חשוב של העץ. העץ הזה עדיין לא נפגע ממכת שמש, הוא גם לא ייפגע כי הוא מאוד מאוד חזק, אז אין לו שום בעיה. עצים נוספים רגישים, תאנה אמרנו מאוד רגישה, מנגו צעיר מאוד רגיש למכות שמש, עוד פעם חשוב לעצב אותו נכון, לא לפתוח חורים גדולים מדי בגביע שיחדרו מכות שמש. אדרים, הנה יש לי פה עוד דוגמה נהדרת ומצערת למכות שמש. מי שמסתובב בבוסתנים פרטיים ולא במטעים חקלאיים רואה את התופעות האלה המון. בבקשה, עץ גזום בצורה מושלמת, יש פה גביע מושלם, עדיין יש פה מכת שמש ברורה, העץ כבר סוגר על עצמו, בסדר? רואים את הסגירה של הקלוס שסוגרת את הפצע של המכת שמש, אבל זה נבע ממכת שמש. אם היה צבוע בלובן, ככל הנראה לא היה קורה, לא בהכרח, אבל ככל הנראה לא היה קורה. אפשר לראות את זה בהמון המון עצים, גם באדרים, יש לי פה עוד איזה אדר, איזה לימון, שמאוד מאוד חשוב, גזום בצורה יפה, בסדר? אין מכות שמש, הוא עושה צל על עצמו, יש לו פה עוד שדרת דולבים שטיפה מצלה עליו, זה מה שאני אומר, זה נורא תלוי איפה אתם נמצאים, ליד עצים, ליד בתים, על המיקרו-אקלים הספציפי בנוסף לטמפרטורה, הסביבה והאזורים,
איפה שאתם נמצאים, ליד מה עץ נמצא, ליד עצים, ליד קיר של בית, מפנה צפוני ששם בכלל אין שמש כמעט, אזור חשוף, אחד המקומות שהכי הרבה יש לי נזקים זה גינות בלי צל, על דק או דשא סינתטי. אם יש מדשאה שמושקת, טמפרטורה יכולה לרדת ב-20 מעלות בין דשא מושקה לבין דשא סינתטי שעומד בשמש. עץ שעומד